אני ואתה, כתבה ריקי זקן. ככה וככה, אני ואתה. אתה מצחיק אותי, אני מצחיק אותך. ככה וככה, אני ואתה. אתה עוזר לי, אני עוזר לך. ככה וככה, אני ואתה. אתה נחמד אליי, אני נחמד אליך. ככה תתקרב, וככה גם אני. ככה תתלהב, וככה גם אני. ככה וככה, אני ואתה. אתה חבר שלי, ואני חברך.